הכי אורח לא. אוקיי, חברים. עצמנו את הסמל סקס הזאת, ועכשיו אנחנו הולכים נחזיר אותה למקום שלה משייכת. בשיא האיטיות. באמת, תראו את זה ליד מעולה. לא יש לקנות נעליים וכאלה? לא, לא שלא אין את זה. אבל אנחנו כן צריכים לקנות משהו. אתה יכול להסביר איך הוא זז עם מישהו? מה יש לך שם ברדיים? אש. אני לא מבין איזה איך הוא זז את הילד מסוים. הם פחות או יותר. דבריות. חדרתי, נהגעתם? מאוד. עדיין מסך טינה? לא, זה עוד מסך טינה. אתה תראה הרבה כאלה. אני לא יודע אם זה יותר טוב או פחות טוב. אוקיי. אוו, איזה שלב מכוער. חכה, חכה, זה ההתחלה של אורן. אנחנו ביער סוליאנה, וגם פה יש לנו את משום מה. בואו נקנה את הדברים שאנחנו צריכים. אוי ואבוי. הדבר הראשון שקנינו זה כמו סוניק על הידש. זה? אני את כל הדברים שלא צריך בשביל להיות משחק טוב. גרפיקה מכוערת, צ'ק. קשיים טכניים, צ'ק. לא מעניין בעליל, צ'ק. טוב. אני הולך. לאן? לחתוך. אוקיי. בסדר, עכשיו. אם אני רק יקיע... מה אתה הולך למחשב? תביא את החלפון. איתן, אתה יודע, תראה. תראה איזה הבורד ענק בלי כלום. מכוער. כלום. לא, אבל גם הטקסטורה של העל, זה פשוט מכוער. תראה את זה. זה גושי חרא. כן, לגמרי, זה מה שהמעצבים הם כאילו פה. גוש חם ומאפיל של חרא. יפה שאתה יודע שזה חם, אני מעריך אותך על הבדיקה. רגע, לא נתתי על זה, איזה טעם היה לזה. אה? איזה טעם היה לזה. חם. אז כן. בכל מקרה, היכולת השנייה זה הכאוס בוסט. ברגע שהמוט של שדו מלא, אנחנו מפעילים את מצב הכאוס שלו. ואז הוא מת. לא. שפשוט, שכל מה שזה משנה זה לשבור פה את האבנים, וזהו, אנחנו נראה את זה שוב. אלא אם כן אני ממש רוצה להדגים את זה, אין לזה שום שימוש, פרט לשבור פה את הסליים. יאללה, לשלב השני, והמעצבן. טוב, ככה זה ארבע משהו, אתה יודע... לא, זה סתם... אתה צחקת בדיוק 30 שניות, מה זה הדבר הזה? מאוד פעם עוד מסך טעינה? כן! תרגע, לפעמים מופיע מסך טעינה באמצע שני חלקים של אותו השלב. מה יש לי לטעון בדיוק? זה מושחה לה! במצב שאתה בא, אתה עובר בעיר, יש לך מסך טעינה, הוא אומר לך מה המשימה, יש לך מסך טעינה חזרה להם, ואז יש לך מסך טעינה לתוך המשימה. לא, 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 זה עולה כאילו... בכל מקרה, אנחנו עכשיו בקינגדום ואלי, השלב לפני האחרון של סוניק, זה השלב השני של שבע. ואנחנו משום מה שולטים בגליידר, לא יודע למה. איך הוא הגיע לגליידר? מה זה הגליידר? אין לי מושג איך הוא גם מצא את הגליידר, אני מניח שהוא שלף אותו מהתחת, כמו שאמרנו שוורצנגר שעולה לפי בולדוזר מהתחת. ואם אתם שמים לב שיש טקסטור, זה טקסטור מוזרה לגליידר מאחורי שלו, שזז זה כל הזמן. הכתפת גם לא נראית משהו. אילן בסדר, כאילו, אבל... וזהו, נגמר, עכשיו מספיק. מה? לא! לא נכון! אתה רואה את זה? זה היה שלב? לא, לא, זה חלק אחד של השלב. עכשיו זה החלק השני. איך הגעת לרחפת? איך אתה לדאון? איך אתה יורד לדאון? מה, נסית שם? Who are you? מה עושים פה, אני אגיד לך, אנחנו מלווים את רוז' לנקודת מפגש של ה-GUN. אבל רוז' לא התחל. יא, עכשיו תהיה, אנחנו עוברים לשלוט בה. אז מה היה הקטע עם הדאון מקודם? סתם! רוצים להדגיש את זה ששדו שונה מסוניק, אז דרך כולו רכבים. הנה, הוא ירד מהדאון. מקפיצות שהוא עושה, הוא לא צריך דאון. כן, אה?
אוקיי, עכשיו, הדלת נעולה. צריך למצוא מפתח. מכיוון ששרלוק עושה פוסי, רוג' הולך לך, רוג' הולך לך, לא מפתח. את המפתחות. ועכשיו, אנחנו הולכים להיות פה הרבה מאוד זמן, כי אני בכל... כי אחד עד שרוג' יורד את מקיר זה 10 דקות, ושתיים, אני לא זוכר איפה המפתחות. אני שונא את השלב הזה. וואו, איזה תקיפה מטפנת יש לך. אתה מספר לי. אז זהו, לא תלכן באף אחד, אז זהו. לפעמים צריך כדי... רוז' תפסי. לא ישמור ארץ. הסבלנות. דווקא תשאל את אמא שלי עד כמה אני לא סבלני. הנה, מדלת כסף. מה זה עושה? כלום. ביי. ומחזרים לך מדלת כסף שתאסוף, כאילו אין לך חיים. וואלה, זה נראה כאילו זה תוכנן על ידי חבורה של ילדים בני 13. לך תדע. אני חושב שאת העיצוב של סוניק הקלאסי המקורי עיצב ילד, אני חושב. לא עיצוב, עיצוב זה לא רע שילדים יעצבו, שיתנו רעיונות לעיצוב, זה בסדר. אבל לא לעצב את המשחק. לא, אני מדבר איתך לעשות את התכנון של השלבים. הוא הולך פה, בואי זו סיזי. בואי זו סיזי, בואי זו סיזי. ראית איך היא תקפה? מה יצאת? משכה אותו, מכיר או יצאת? לא, רגע, אני אעשה משהו. שמים פה פצצה, מחכים. מחכים. עכשיו ראיתי מהקיר. תודה לך, זונה. I can fly. פתאום היא יכולה לעוף. אוקיי, מפתח אחד. אוי ו... יש עוד שניים? יש עוד שניים. זהו, יש עוד שניים. או לארץ. יש לי סבלנות, אה? אלוהים חנך אותך ב... לא סבלנות, מדם וקקי. למה אתה מתמיד? למה? אין לי חיים. לא, לגמרי, אחרי המשחק הזה, השאלה היחידה שיש לי לשאול אותך זה למה. אני רק אגיד שאני אולי אקרא לך ולהעניק שוב לחלק שבו אני מסיים את המשחק, לסיפור האחרון. יש עוד מפתח אחד. רוז' פסט אנד סלו. עכשיו תרבו לי אם אני זוכר כבר מפתח האחרון. בתחת שלה. אני אגיד לך את האמת, זה לא יפתיע אותי. מה רוצה לראות את החלטים של המשחק הזה? מה? What were they thinking, כמו שנאמר. כל המשחק הזה נראה כמו חולת מותחת, זה פתאום משקיר זכוכית. הנה, המשחק כאן היה. הרובוטים לא מתנגדים בכלל שאני עומד כדי לזרוק את הפצצות. הם נותנים לי להרוג אותם. הם בלב מסתכלים עליך. הללויה. עכשיו רק לחזור לדלת המסתיים את הזאת. הלו. לאחר שבע שנות נישואים, פופאי דרש גט בשם פיפו ריות והסתפר שדו מפולח. כן, שדו מרחף. התקבל עד כמה הוא גבוה מהרצפה. זה דבר. איתי, התקבל עד כמה הוא גבוה מהרצפה. אוי, נו, וואו. אוקיי, הנה עוד כלי רכב בלתי שימושי. הבלייטר. עכשיו תקבל. אני אמור לרחף מעל המים. טוב, הפעם זה עבד. איתי, שמע את ההסבר. בשל כנראה עודף משקל שממנו סובל את האישה וכן בשל בעיה פיסיולוגית של הבעל ברקסטריקו. וזה מוכר לכם עד כמה משחק מעניין רבותיי, שאני בכלל לא איתנו במשחק. אנחנו מסתכלים על חדשות למעלכם. זה באמת הרבה יותר... והנה עוד משהו. דבר! מה לך פה? דבר לבניין. נפל עליי בניין, איתי, נפל עליי בניין. הבנתי שזה היה בניין, אני לא יודעת מאיפה הגיע.
הנה, אתם רואים... נפל עליו בניין, ואין לי שום מקום. מי? עליי, אנחנו עוצרים עליכם את חילופים. פה הבניין! אבל אמרתם ביבי נתניהו. אני לא אמר ביבי נתניהו. חשבתי שאתה יכול להיות מגניב. ביבי נתניהו, דה גיים, הנה. ידיעה אקסקלוסיבית, ביבי נתניהו נפל בניין. הנה, עוד פעם! אריאל, אני מרגיש שאתם מוח שלי מתים. איזה, אני טיפש עכשיו, אני לא... נעלמו לי תאי ה-IQ. אני טיפש עכשיו, לא אכפת לי. אחי, מתחילת המשחק עד עכשיו ירדתי בו ב-30 ה-IQ. בוא אני אוסיף לך עניין. יניב, תחות לי חידות. רימדיס. יס. כן! אוקיי. מי זאת למדת את זה? או, ניצלתי הפעם. לא, לא, לא. כושי רב רב רב. סליחה, הקללות גבירותיי ורבותיי, אבל באמת. זה היה בולשיט. כמעט הייתי בסוף. It's game is bullshit. וואלה, אם עכשיו הייתי נופל דרך המים כמו שקורה, לא הייתי נפטר. אני לא יודע, אני לא יודע, אני לא יודע. אז מה יתארך זה להיות טיפש יותר עכשיו? שלום. אני מגיש את זה, אתה? לא, לא. מת. אני מגיע להתארים. אוו, פה אתה פעם שתובע. אוי, לא. לא, קוש! פעם ומתיים אתה מת פה כבר. גבירותיי ורבותיי, אני מצטער על זה, אבל פשוט... אי אפשר... לא! לא! זה היה פה שיט! אוקיי, אני חותך פה, אני אחזור אליכם מיד.